שלום לכל חברי קהילת AI על קורב, וברוכים הבאים למדריך המיוחד הזה שהכנו במיוחד בשבילכם. היום אנחנו צוללים לעומק של Lovable, פלטפורמת בינה מלאכותית מדהימה לבניית אתרים ואפליקציות. טוב, אז בואו נתחיל עם שאלת השאלות. השאלה שמעסיקה היום כל מפתח, כל יוצר, כל יזם. איך, אבל איך, בונים אתר מורכב שנראה $1,000,000 ובכמה דקות בודדות? נשמע כמו מדע בדיוני, נכון? אז זהו, שזה כבר לא. התשובה נמצאת בדור חדש של כלים, והיום אנחנו מתמקדים באחד המגניבים שבהם, Lovable. תחשבו על זה ככה. זו פלטפורמת AI שפשוט הופכת את המילים שלנו לאתרים, לאפליקציות, בעצם לכל מה שאפשר לתאר. אתם כותבים מה אתם רוצים, וזה פשוט קורה. אז מה מחכה לנו היום במדריך הזה? אנחנו נתחיל מהבסיס, נבין מה זה Low-Fiable, משם נעלה שלב ונבנה יחד את האתר הראשון שלנו, אחר כך נהפוך אותו לאפליקציה שבאמת עושה משהו, ניצלו לכמה טכניקות למתקדמים, ואפילו נחבר מסד נתונים אמיתי. ובסוף נדבר קצת על מה כל הדבר הזה אומר על העתיד של כולנו, זה הולך להיות מדריך מעשי, מבטיח. אוקיי, אז קדימה, בואו נצלול פנימה ונבין מה זה בעצם Lovable, ואיך הקסם הזה עובד. בלב העניין, Lovable הוא כמו מתרגם. מתרגם גאון שממיר את הרעיונות שלנו שכתובים במילים, לקוד ועיצוב. אבל, וזה אבל גדול, איכות התוצאה תלויה לגמרי באיכות ההנחיה. זאת נקודת המפתח. תחשבו על זה כאילו אתם נותנים הוראות לצייר. ככל שההוראות יותר מפורטות ומדויקות, ככה הציור יהיה קרוב יותר למה שדמיינתם. טוב, מספיק דיבורים, בואו נתחיל לעבוד. שלב ראשון, Level 1, אנחנו הולכים לבנות אתר בסיסי ראשון מאפס לסוכנות עיצוב אתרים פיקטיבית. והתהליך, תראו כמה הוא פשוט. אנחנו נלך יחד צעד אחר צעד. מתחילים מניסוח פרומפט ממש טוב, מדביקים אותו לתוך Lovable ונותנים לו לעבוד. אחר כך מלטשים את העיצוב עם העורך החכם שלו, מתקנים פה ושם מה שצריך עם הוראות פשוטות, ובסוף לוחצים על כפתור וזה באוויר. וזה, חברים, לב העניין, הפרומפט. תראו את הדוגמה הזו. זה לא סתם תבנה לי אתר, זה פרומפט שמפרט הכל. מסכמת הצבעים והפונטים, ועד לפיצ'רים המדויקים שצריכים להיות בכל חלק וחלק של העמוד. לא משאירים פה שום דבר ליד המקרה. וכאן זה מתחיל להיות פשוט וואו. תראו את זה. מצד אחד יש לנו כפתור סטנדרטי די משעמם בצבע אחיד, ואז אנחנו פשוט כותבים לו משפט אחד באנגלית, שנה את צבע הרקע לגרדיאנט סגול. ובום. AI לא רק משנה את הכפתור הזה, הוא מבין את הכוונה ומכיל את העיצוב המהמם הזה על כל הכפתורים באתר. זה מטורף. וזהו, שלב אחד מאחורינו. תוך דקות ספורות בעצם בנינו אתר שלם, מורצב עם כמה חלקים. נכון, הוא עדיין סטטי, זאת אומרת שהוא לא עושה פעולות מורכבות, אבל תראו איזו נקודת פתיחה מדהימה. יפה, אבל מי רוצה להישאר עם אתר סטטי? אנחנו רוצים משהו שעובד, משהו אינטראקטיבי. אז בואו נעלה לשלב הבא ונראה איך הופכים את זה מכרטיס ביקור יפה לכלי עבודה אמיתי. והמטרה שלנו הפעם, משהו ממש שימושי. אנחנו נבנה אפליקציה קטנה שמייצרת באופן אוטומטי אימיילים לגיוס לידים, במיוחד לסוכניות עיצוב. ממש כלי פרקטי. ושוב, איך הכל מתחיל? נכון מאוד, עם פרומפט ברור. רק שהפעם אנחנו לא מתארים רק עיצוב, אנחנו מתארים פונקציונליות. מה האפליקציה צריכה לעשות, אילו שדה כלא צריכים להיות בה, מה הלוגיקה שלה. ממש מפרט טכני בשפה אנושית. והתוצאה, ה-AI בונה לנו בדיוק את הממשק שביקשנו. תראו את השדות האלה. כל מה שמשתמש צריך לעשות זה למלא את הפרטים, והמערכת כבר יודעת לקחת את המידע הזה וליצור אימייל מותאם אישית באופן אוטומטי. אוקיי, וזה כבר סיפור אחר לגמרי. זאת קפיצת מדרגה אמיתית. הפרויקט שלנו הוא כבר לא סתם דף אינטרנט. זאת אפליקציה שעושה משהו, שיש לה תפקיד, היא פותרת בעיה. טוב, אחרי שבנינו אתר ואפליקציה, הגיע הזמן לדבר על הדברים הממש מתקדמים. בואו נראה איך אפשר לפרוץ את הגבורות, וגם איך לרתום את הכוח של כל קהילת המשתמשים של Lovable. וזה אחד הדברים הכי חזקים בפלטפורמה הזאת לדעתי, הרעיון של רימיקס. מה זה אומר? שאנשים יכולים לשתף את הפרויקטים שלהם, ואנחנו יכולים פשוט לקחת עותק של פרויקט מדהים של מישהו אחר, ולהתחיל לערוך אותו. לא צריך להתחיל מאפס, זה פשוט מקצר תהליכים בצורה מדהימה. ואם באמת רוצים ליצור משהו יוצא דופן, כאן נכנסים הפרומפטים למתקדמים. תחשבו על זה. אנחנו יכולים ממש לתאר אפקטים ספציפיים, אנימציות מורכבות כשהעכבר זז, או אפילו אלמנטים עיצוביים כמו כרטיסיות זכוכית שמשנות את הגודל שלהן בגלילה. השמיים הם באמת הגבול פה. אבל רגע, אתר יפה זה נחמד, אפליקציה אינטראקטיבית זה מעולה, אבל מה קורה כשמישהו ממלא טופס צור קשר? לאן המידע הזה הולך? בשביל זה אנחנו צריכים לחבר את האתר שלנו למסד נתונים אמיתי. וכאן נכנס לתמונה שירות אדיר שנקרא סופרבייס. ויופי הוא שהחיבור בין Lovable לסופרבייס הוא, בואו נגיד, כמעט אוטומטי. תראו את השלבים האלה.
זה ממש כמה קליקים והוראה אחת פשוטה ל-AI, והוא עושה את כל העבודה השחורה מאחורי הקלעים, הוא יוצר את הטבלאות, הוא מחבר את השדות, הכל. וזהו, ברגע שמישהו ממלא את הטופס באתר, המידע פשוט קופץ ישר לטבלה שלנו בסופרבייס. מסודר, נקי, בדיוק כמו שצריך. האתר שלנו עכשיו פונקציונלי לחלוטין, מקצה לקצה. אז וואו, בנינו אתר, בנינו אפליקציה, חיברנו מסד נתונים, מה כל זה אומר בעצם? לאן כל העולם הזה של בניית אתרים הולך? הציטוט הזה של היוצר המקורי מסכם את זה בצורה מושלמת. הוא אומר, לפני שנה, אתרי AI נראו קצת קופסתיים. שנה אחרי, זה כבר נראה ממש טוב. רק תדמיינו מה יהיה בעוד שנתיים. והוא כל כך צודק. הקצב פשוט מסחרר. וזה מוביל אותנו לשאלה הגדולה, שאיתה אני רוצה להשאיר אתכם, חברי קהילת AI Core. האם כלים כמו Lovable הולכים להחליף בסופו של דבר את הענקיות כמו וורדפרס או Shopify? האם אנחנו בעצם עדים לתחילתו של עידן חדש לגמרי בבניית אתרים? אני חושב שהדיון הזה רק מתחיל.